שלום, בסרטון זה אנו נלמד להגדיר הגדרות GPS כדי שאפשר יהיה להשתמש בטלפון הזה לניווט באמצעות תוכנות ניווט שקיימות, Waze, Google Maps וכו'. אז הגדרות הן כאלה, לוחצים על לחצן היישומים שנמצא כאן למטה, לוחצים על הגדרות, מכאן ניגש לגישה למיקום, ודבר ראשון, בגישה למיקום שלי נצטרך לסמן אותו ב-V. אנחנו נרשום שאנחנו מסכימים. אנחנו נראה שלווייני GPS במצב מופעל, וגם הלחצן התחתון כאן, מיקום רשת Wi-Fi לרשת ונייד, גם מופיע ב-V. השלב הבא נלחץ על המילה לווייני GPS שמופיעה כאן. זה יפתח לנו תפריט נוסף. גם בתפריט הזה נצטרך ללחוץ V בעליון וללחוץ על המשך, V על התחתון על A-GPS וללחוץ על המשך, וללחוץ על הגדרות EPO, ממש לשים את האצבע על השורה הזאת, ולסמן ב-V את ההגדרה הראשונה. אחרי שנעשה את זה, פשוט קובץ ה-EPO יוגדר, ולחצן הבית, וסיימנו את ההגדרות. עכשיו בעצם תוכלו לצאת לרחוב, ולהפעיל את התוכנת Waze שנמצאת אצלכם כאן בטלפון, ולנסוע בבטחה. תודה רבה.